מבצע עמוד ענן כבר מאחורינו, אך ביישובי עוטף עזה יש מי שמרגישים שדבר עוד לא נגמר, וסבב האלימות הבא כבר מעבר לפינה. לפני שיתחיל, מבקשים חלק מהתושבים לומר, יש חלופה אחרת. קבוצת כל אחר, המורכבת בעיקר מתושבי האזור, ממשיכה בפעילותה. במפגש האחרון התקיימו מעגלי שיח שמטרתם שמירה על ערוצי תקשורת פתוחים עם תושבי עזה. My whole life in Gaza and throughout my life I have witnessed attacks and destruction of people's homes, people being killed and violations of human rights. Despite this extremely difficult situation, we are still holding on, waiting for the siege on Gaza to end and hoping with it the 45 years of occupation will also leave our lives once and for all. יש את התקשורת שמעצימה את זה, מאשימה אותם, רק הם אשמים, הם עושים לנו את זה. הם שונאים אותנו, הכל אשמתם, הם זורקים, הם פוגעים באזרחים, הם, רק הם. ואז כשיש קול אחר שנשמע, זה מכעיס את כולם מסביב. אותו כאב, אותו פחד שנוצר מהטילים ביחד עם התוצפת של התקשורת, גורם לכך שאנשים שונאים, אנשים מאשימים אותם. והקול האחר מושתק. אנחנו נמשיך לתת במה לקולות המושתקים והחשובים האלה.